עושים את זמר נוגה. רגל שמאל מתחילה, פנים למרכז מעגל, משקל 2, לפנים, לאחור וכתיפה 4. זה חוזר סך הכל 4 פעמים, וזה כל חלק א', בכתיפה, חמסות לפנים. 5, 6, 7, 8, 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8. חלק ב', רגל שמאל, משקל 2, סיבוב 4. פנינו בכיוון התנועה שלנו. רגל שמאל פנויה, אנחנו הולכים נגד כיוון התנועה. 1, 2, 3, 4. רגל שמאל פנויה, אנחנו ממשיכים תת סקל מצד לצד. ועוד 4 משקלים, 2, 3, 4. ושוב, 3, 4, 5, 6, 7, 8, תת סקל. 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2. תחילה ריקוד. טים, טטם. בהצלחה.